שבוע טוב, שבוע, שבוע, קרן, את לא ממושמת. שבוע טוב לחבר הכנסת עמוד כהן מעוצמה יהודית. שבוע טוב, אני רק רוצה להתייחס שנייה לגברת בערב מיארה. אני אשאל אותך, חידון, מי אמר זה חוקי בעיניי? היה ראש ממשלה כזה, אתה זוכר את השם שלו? היה ראש ממשלה שאמר, זה חוקי בעיניי. לבנון, לבנון, אסדה. אתה מדבר על לפיד. לפיד. על אסדה. מה סוד בעיניי? זה מה שהוא אמר, זה הציטוט. לא, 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 לא. יש הבדל במניעה משפטית. קדימה, חבר'ה, איפה הבריקדות? קדימה, לתקוף. מה סוד, יש לו הבדל, אם הייתה מניעה משפטית... איזה מין ראש ממשלה אומר על מה שהיא, על מה שהיא אומרת, זה חוקי בעיניי. לא, לא, נכון, אבל אתה טועה, אתה טועה במתי. תסביר לי. אז בוא נסביר לך. גלי בהרב מיארה נתנה חוות דעת, אתה מדבר על ההסכם עם לבנון, נכון? כן. נתנה חוות דעת. חוות דעת שאומרת שיש קשיים משפטיים, אבל לא מניעה משפטית, תבדיל. מניעה משפטית זה חוקי. אבל הוא אמר, זה חוקי. כן, אבל יקירי, כשראש ממשלה אומר זה חוקי בעיניי, זה רמיסת זכויותיה של היועצת המשפטית. נעים מאוד. אני לא הבנתי. טוב, טוב, בסדר, חברים, בואו נתקדם. לא כל כך. לא כל כך חוקי. לא היה אף מקרה כזה, תפסיקו להגיד את הדברים סתם. סליחה? לא היה אף מקרה שאמרו שיש קשיים משפטיים. מינויים, מינויים של הממשלה נגד החלטות היועץ המשפטי לממשלה, לא היה בממשלה הקודמת מינויים שנעשו נגד עמדת היועץ המשפטי לממשלה. יש הבדל בין מניעה משפטית לבין קשיים משפטיים, תסביר לך. גם הממשלה יוצאת הרבה פעמים צפצפה, וזה נכון. לא צפצפה על מניעה משפטית, צפי. לא, לא מניעה. אבל הם הציבו לנו רף גבוה מאוד. רגע, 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 לא, אבל אי אפשר, זה מתנהל בבלגן, חברים. מי נשאר בניגוד לחוות דעתו של מנדלבליט תוך כדי ישיבה. אביעד, אביעד, תודה. אלמוג כהן, סגן אלוף, לא במילואים, סגן אלוף משרת בצבא, נמצא תחת מתקפה, ראית את הפוסטים בפייסבוק? חמור, חמור מאוד. אבל איפה, אתה יודע למה הם התחילו? הם התחילו בגללכם, בגלל המפלגה שלכם. אני לא חושב, אני חושב שאנחנו... אתם סימנתם אותם, לא, אני חושב שכן. ואני שואל, אם אתם לא צריכים לחזור בכם, ובעיקר ללמוד לקח לאבא, כי לי יש תחושה שהסגן אלוף הזה, אלפסי, גיבור ישראל ממש, לא יהיה הקורבן הבא, האחרון שלכם. אז אני מוכרח להפריד את הדברים. קודם כל, ספי, אין ויכוח על העובדה שהאמירה הזו הייתה אמירה לא מוצלחת של החייל. זה, כולנו תמימי דעים בנושא. אנחנו, כנבחרי ציבור, מבקרים את הגוף המבצע. זה יכול להיות משטרה, זה יכול להיות שב"כ, יכול להיות מוסד, יכול להיות צה"ל. זה, הייתה ביקורת עניינית, לגיטימית, מכובדת. זה שיש אנשים חסרי תרבות, שבאים ותוקפים גיבור ישראל, שנותן את שנותיו היפות ביותר, ואת משפחתו, ואת חבריו, ואת עתידו, ולפעמים גם את חייו למעננו, חמור מאוד, אין פה שאלה בכלל. אבל אתה מבין שכשאתם מביאים את זה באופן כל כך בוטה, כנגד החלטה פיקודית, יכולה להיות של רמטכ"ל, יכולה להיות של מג"ד, יכולה להיות של מח"ט, אתם בעצם מכרסמים בסמכות הזו של המפקדים בצהל. אבל יקירי, ואני אגיד לך מה הדבר הכי חמור שאתם עושים, אתם מסכסכים בין לוחמים למפקדים. אז אני רוצה לומר פה משהו. לראיה, עונשו קוצר. הרי הביקורת שלנו לא הייתה על מהות האנישה, אלא על חומרת האנישה. אנחנו חושבים ויודעים גם, כמי שהיה שם לא מעט פעמים, שלהיכנס 10 ימים מחבוש, אחרי שאתה לוחם שמשקיע את זמנך, ונותן, מתנדב, בעיקרון, אתה מתנדב, אתה לא חייב להיות לוחם. שכחתי נשק בצבא, קיבלתי 10 ימים מחבוש. כן, אבל לא אמרת... בתור קרבי. חמור מאוד, זה 10 ימים. זה העונשים. זה 10 ימים, לא. זה העונשים, לא לעשות פה. לא, יקירי, פליטת פה זה דבר שהוא חמור, ואנחנו מגנים אותו, אבל אנחנו חושבים שהענישה היא לא פרופורציונלי. אבל הנה, אני אומר לך. אז ביקרנו, זהו תפקידנו. אני שכחתי נשק במיטה. קיבלתי 10 ימים מחבוש. 10 ימים יצאת בזול. אלמוג כהן, איפה? יצאת בזול. נו, אז... יצאת בזול, אני 21. בלי לחשוב פעמיים. אז הנה, אתה מדבר על אנשים חברים. בואו נתקדם, אלמוג כהן. חתמתם על הסכם שנוגע לתפקידים עם הליכוד. בנושאים האידיאולוגיים אתם גם סגורים? מה זאת אומרת? סליחה, לא הבאתי לשאלה. למשל, אתם רגועים לגבי פסקת ההתגברות, האופי של הסוגיות שקשורות בהר הבית, ביהודה ושומרון, הדברים האלה סגורים? בנושא יהודה ושומרון, כן, הדברים הם סגורים לחלוטין. תשמע, בנושא הר הבית, בסופו של יום אתה יכול לקרוא לחבר הכנסת בן גביר, והוא יענה לך על השאלות האלו. אני שואל אותך. אני כנציג הנגב, עניין אותי רק שדואגים לנגב ולגליל. חוץ מזה, לא שאלתי שום דבר וביקשתי שלא להיות צוות מסע ומתן, כי תשמע, זה קשה. תגיד, קשה לעקוב, קשה לעקוב. אם הזכרת את הנגב והגליל, נוח לך שבין היתר בשבילך חותכים את המשרד הזה, שהוא מצ'וקמה גם ככה? תשמע, אני חושב... שהוא גם ככה סידור עבודה. אני חושב, אז אני חושב שכאן הבשורה שלנו. חברי, השר המיועד, יצחק וסרלוף, הוא אדם סופר עקרוני, סופר יסודי. בסופו של יום יש פה בשורה. שאתה בא ואומר שזה משרד שהוא, אתה יודע, כאילו, סוג של קופה קטנה, היו קוראים לו, הפקידים. ואנחנו לא מתייחסים לזה ככה. מתייחסים לזה כאל אנשים שחייהם
באמת נראים כל כך רע, ואיכות חייהם כל כך לא טובה, אנחנו רוצים לשנות את זה. זו הבטחת הבחירות שלנו, ספי, ולכן גם בנושא הזה, כן, נעמדנו על הרגליים האחוריות כדי לדרוש לשנות את המציאות בנגב ובגליל. הדגל שלכם, אני חושב שבין היתר, בעיקר בגינו, קיבלתם, הצלחתם כל כך בבחירות האחרונות, זה שאתם, באמת, הייתה בעיה עם הביטחון האישי בחודשים האחרונים, הממשלה הזאת, אמרתם, אנחנו נשנה את זה. נכון. אנחנו, כשאנחנו נהיה בשלטון, האנשים עבריינים יפחדו, מחבלים יפחדו. כן. ואני שואל אותך עכשיו, ערב הקמת הממשלה הבאה, האם אתה מבטיח לציבור בישראל שתחת הכהונה שלכם, תחושת הביטחון תהיה יותר טובה, ואם לא, האם תיקחו אחריות? קודם כל, לקחת אחריות חד וחלק, אנחנו ניקח במידה ולא. אבל ויש פה אבל גדול. אנחנו ביקשנו כלים, כפי שאתה נתנו לכם? מגיש בשורה הראשונה במדינת ישראל, רוצה לקבל את האולפן המאוד מאובזר הזה, ואת הציוד, ואת הכלים, בכדי להצליח במשימה. זה מה שאנחנו ביקשנו. כן, קיבלנו. היכולת שלנו להצליח, אז אתה אומר, יהיה יותר ביטחון בשנים הקרובות. יהיה ביטחון, אני מדבר עם השוטרים, עם הקצינים. החבר'ה מחכים לנו, כי הם רוצים למלא את המשימה. תודה רבה, שבוע טוב. תודה לך.